אלה היו The Cars עם השיר דרייב. שימו לב שאתם נוהגים בזהירות, בעיקר עכשיו כשחורף והכבישים רטובים. תודה לאלונה על הבחירה המעולה. אלונה, לילה טוב, מה שלומך? לילה טוב, אני בסדר, קצת קר לי. בדיוק בשביל זה אנחנו פה. אז בואי אלונה, תספרי לנו על עצמך, מה את רוצה להגיד לבחורים שמקשיבים לנו עכשיו. אני לא יודעת, האמת היא שאני אף פעם לא חשבתי שאני אגיע לתוכניות האלה. מה צריך להגיד? אין מה להתרגש, אלונה. פשוט תספרי לנו על עצמך, מה את עושה, איך את נראית, ככה בגדול. טוב, אני בת 51, גרושה, פלוס חתול. אני עובדת כמזכירה במשרד עורכי דין. אני לא שמנה, אבל גם לא מקל. איך אומרים? נאה. יש לי עיניים בצבע חום ירוק ושיער שחור. זה מספיק? תני לנו עוד קצת אלונה. למה כדאי לנו להכיר אותך? אכפת לך מהגיל של מי שמתקשר? כדאי לנו להכיר אותי כי אומרים שאני מצחיקה. אני אוהבת לטייל ואני אוהבת לאהוב. אני רוצה מישהו שישתה איתי את השוקו כשנקרא עיתון ביחד בבוקר. וגם אם זה לא שוקו, זה בסדר. נראה לי שזהו כבר שכחתי למה כדאי להכיר אותי. תודה רבה אלונה. אני כבר שמח להכיר אותך. אז המאזינים שבבית, או באוטו, או בכל מקום אחר, שמעתם את אלונה שלנו. אנחנו בחצי השעה הקרובה פותחים את הקווים שלנו בשבילכם ובשביל אלונה. תתקשרו 0544-104-104 ותעלו לשידור להכיר את אלונה שלנו. שיר נוסף וחזרנו. רדיו 104, שלום. שלום. התקשרתי כדי לדבר עם אלונה. איך קוראים לך ובן כמה בבקשה? קוראים לי גדי, אני בן 58. מצוין. תמתין כמה שניות, תנמיך את הרדיו בבית בבקשה, ובעוד כמה שניות נעלה אותך לשידור. תודה שחזרתם אלינו. כבר יש לנו מאזין על הקו. לילה טוב, עם מי אני מדבר? עם גדי. אוקיי, גדי. אין לנו הרבה זמן, כי הרי הרבה אנשים רוצים לדבר עם אלונה. אלונה, עכשיו את מתחילה לדבר. מה השאלה הראשונה שתרצי לשאול את גדי? אוקיי, השאלה הראשונה שאני ארצה לשאול את גדי תהיה קצת מוזרה, אבל איך קראו לבת הזוג האחרונה שלך? גדי? גדי? אתה איתנו? גדי? אני מצטער אלונה, גם זה קורה לפעמים.